בשם השם נעשה ונצליח. אמא יקרה לי יקרה, זה סדרה של כמה דברים שביקשת ואני אמרתי שאני אעשה את זה. אז לכבוד כל האימהות שלנו, זה הראשון לציון של האור החיים הקדוש על שיר, יש פה גם שיר השירים. אנחנו כדי להתחיל אותו בעזרת השם בפעם הבאה אנחנו נעשה הקדמה של תרגום יונתן בן עוזיאל לפסוק הראשון של שיר השירים, שזה למעשה הקדמה להקדמה שאנחנו נקרא אותו בעזרת השם בפעם הבאה. טוב, אנחנו נתחיל. שיר השירים אשר לשלמה. תרגום, כשאנחנו נקרא בעזרת השם באור החיים הקדוש, הוא מניח שאנחנו מכירים בעל פה את התרגום הזה של יונתן בן עוזיאל ומבינים אותו, והוא ממשיך משם. אז כדי להגיע לאור החיים הקדוש בראשון לציון, אנחנו נקרא קודם כל את תרגום יונתן בן עוזיאל לפסוק הראשון של שיר השירים אשר לשלמה. אני אקרא אותו, בגלל שזה בארמית, אני אקרא אותו קודם בעברית, ואז יש לנו פה תלמיד של המורי אלי גמליאלי, הוא יקרא לנו אותו כמו שצריך בארמית. אז נתחיל. שיר השירים אשר לשלמה. רואים? כן. שירים ותושבחות שאמר שלמה הנביא מלך ישראל ברוח נבואה לפני ריבון כל העולמים השם. 10 שירות נאמרו בעולם הזה. הוא עכשיו מונה לנו את כל השירות, זה למעשה הקדמה לשיר השירים שנותן לנו הרבי יונתן בן עוזיאל, שנדע מה אנחנו עומדים לקרוא. והוא אומר השיר הזה, שיר השירים, משובח מכולם. עכשיו הוא ימנה את 10 שירות. השירה הראשונה אמר אדם, הכוונה אדם הראשון, בזמן שנמחל לו חובו, החטא שלו, והגיע יום השבת והגן עליו. פתח פיו ואמר מזמור שיר ליום השבת. הנה זה אנחנו מדברים על תהילים צדיק ב', רואים אותו פה? כן, מזמור שיר ליום השבת, כולנו מכירים. זה מיוחס לאדם הראשון, כידוע יש בתהילים כ100 פרקים משויכים לדוד המלך, ויש עוד שחיברו כ50 פרקים, סך הכל 150 בתהילים. מזמור שיר ליום השבת מיוחס לאדם הראשון. שיר השני, אמר משה רבנו עם בני ישראל, בזמן שקרא להם ריבון העולמים את ים סוף, פתחו כולם כאחד ואמרו שירה, שכך כתוב, אז ישיר משה ובני ישראל את השירה הזאת להשם ויאמרו לאמור וכו' השירה להשם כי גאו גאה. זאת השירה השנייה. השירה השלישית אמרו בני ישראל בזמן שניתנה להם באר מרים, שכך כתוב, בואו נמצא את באר מרים, שנייה, נדלג לכאן, אנחנו רואים את זה פה, כן. אז ישיר ישראל את השירה הזאת, עלי ואר ענו לה וכו'. באר חפרו השרים קראו הנדיבי העם, במחוקק במשענותם וממדבר מתנה וממתנה נחליאל ומנחליאל במות ומבמות הגיא אשר בשדה מואב, ראש הפסגה ונשקפה על פני הישימון. אוקיי, אנחנו ממשיכים. איפה היינו? היינו בשלישית של מרים. השירה הרביעית אמר משה רבנו, כאשר הגיע זמנו להיפטר מן העולם, והוכיח בה את עם ישראל, שכך כתוב, האזינו השמיים ואדברה, ותשמע הארץ אמרי פי. אנחנו נראה את זה. זאת השירה, למעשה השירה הרביעית, לפי תרגום יונתן בן עוזיאל, האזינו השמיים ואדברה, ותשמע הארץ אמרי פי וכו'. זאת פרשת האזינו, היא השירה הרביעית. נמשיך. השירה החמישית, אמר יהושע בן נון, כאשר יצא לקרב בגבעון, ועמדו לו השמש והירח 36 שעות, ופסקו, בסוגריים העם, פסקו מלומר שירה, פתח הוא פיו ואמר שירה, שכך כתוב, בואו נראה מה כתוב, אצל יהושע כתוב, אז ידבר יהושע לאדוני ביום ת' אדוני את האמורי לפני בני ישראל, ויאמר לעיני ישראל שמש בגבעון דום וירח בעמק איילון. וידום השמש וירח עמד עד יקום גוי אויביו, הלא יכתובה על ספר הישר, ויעמוד השמש בחצי השמיים ולא אץ לבוא כיום תמים. ולא היה כיום ההוא לפניו ואחריו לשמוע אדוני בכל איש, כי אדוני נלחם לישראל. יפה מאוד. השירה השישית, היינו בשירה החמישית, עכשיו השירה השישית עובר לברק ודבורה ביום שמסר השם את סיסרא ואת חילותיו ביד בני ישראל, שכך כתוב, מה כתוב? בואו נראה את דבורה, איפה אנחנו? ותשר, אנחנו רואים את זה פה? לא, רגע, תקלה טכנית, כן, הנה. ותשר דבורה וברק בן אבינועם ביום ההוא לאמור, בפרוע הפרעות בישראל בהתנדב עם ברכו אדוני וכו'. אז זה שירת דבורה, היא השירה השישית.
עכשיו אנחנו עוברים לשירה השביעית. השירה השביעית אמרה חנה בזמן שניתן לה בן מלפני השם, שכך כתוב, ותתפלל חנה ברוח נבואה ואמרה. חנה הייתה נביאה כידוע. אז חנה אומרת, הנה אנחנו רואים את זה, ותתפלל חנה ותאמר עלץ ליבי באדוני, רמה קרני באדוני, רחב פי על אויביי כי שמחתי בישועתך. שירה מאוד יפה. מה שיפה בה זה הרפרנס שעושה לה דוד המלך בהללויה. לא עכשיו, לא ניכנס לזה עכשיו, אבל זאת השירה השביעית. השירה השמינית, אמר דוד המלך, מלך ישראל, על כל הניסים שעבד לו השם. שירה הזאת מופיעה פעמיים, פתח פי ואמר שירה, שכך כתוב. השירה של דוד המלך מופיעה פעמיים, מופיעה בשמואל, בניסוח שונה קצת, יש הבדלי ניסוח בין שמואל לבין תהילים י"ח. הנה אנחנו רואים פה, למנצח לעבד אדוני לדוד, אשר דיבר לאדוני את דברי השירה הזאת, שירה, ביום הציל אדוני אותו מכף כל אויביו ומיד שאול. הקדוש ברוך הוא העיר לדוד המלך על זה, כי שאול המלך, שאול בן קיש, מלך ישראל, משיח השם, צדיק גמור אמר עליו הקדוש ברוך הוא. אבל בכל זאת זאת שירה שמופיעה פעמיים כאמור אצל בתהילים ובשמואל. זאת השירה השמינית. השירה התשיעית, אמר שלמה המלך מלך ישראל ברוח הקודש לפני ריבון כל העולמים השם. מה השירה התשיעית? השירה התשיעית זאת שיר השירים אשר לשלמה. זאת השירה התשיעית. נשארה לנו שירה עשירית, כי אמרנו שיש 10 שירות. שירה עשירית, איפה היא? שירה עשירית, שירה עשירית, שירה עשירית, זה הכי חשובה לנו. והשירה העשירית, עתידים לומר אותה בני הגלות בזמן שיצאו מהגלות, שכך כתוב ומפורש על ידי ישעיהו הנביא וכו'. בואו נקרא מה כתוב ומפורש על ידי ישעיהו הנביא. הנה יש לנו פה את ישעיהו למד כ"ט. אנחנו רואים, כן. השיר הזה, השיר יהיה לכם, כלל התקדש חג, חג הוא מדבר על חג הפסח, ושמחת לבב כהולך בחליל, לבוא והר אדוני אל צור ישראל, אל צור ישראל, כן, אל צור ישראל. זה למעשה 10 השירות. אנחנו בעזרת השם בפעם הבאה נעבור להקדמה של שיר השירים של האור החיים הקדוש, כמו שהוא מביא אותה בספרו הראשון לציון. אבל היה לי חשוב מאוד שלפני שאנחנו מגיעים לאור החיים הקדוש, מכיוון שהאור החיים הקדוש מניח שאנחנו כבר מכירים בעל פה את הפירוש הזה בתרגום יונתן בן עוזיאל, אז פתחנו בלקרוא אותו וללמוד אותו. עכשיו כדי לסיים כמסורת אבות, יש לנו פה את התלמיד של מורי אלי גמליאלי שיקרא לנו שיר השירים. שיר מסוש בוחן דאמר שלום הנביא מלכות ישראל. שיר השירים אשר לשלמה. שיר מסוש בוחן דאמר שלום הנביא מלכות ישראל ברוח נבואה קדם ריבון כל עולמו אדוני. עשרת שירו זו יתאמרו בעולמו הדן, שירו זן משובח מן כולהן. שירו זו יתאמרו גם ביתו. שירתו גם איתו אמר אדם בזמן להשתבק לחבתי ואתו ימוד השבתו ובנעלוי פתח פומר ואמר מזמר שיר לימוד השבתו. שירתו תנייתו אמר משרים בנות ישראל בזמן דבזר להן מורה עולמו יות ימוד הסוף פתחו כולהן כחדו ואמרו שירתו להקדן כתיב בכן משבח משה ובני ישראל. שירתו תליתתו אמרו בנות ישראל בזמן להתייהבת להן בעירון דמיריון להקדן כתיב בכן שבח ישראל. שירתו רביעתו אמר משה נביאו כד עשו זמנה למבחר מן עולמו ואוכח בו היות עמו בית ישראל להקדן כתיב אסריתו שם יום אמלל. שירתו חמישתו אמר יהושע ברנון כד ערך גרובו ברבעון וגרמו לשמשו וזהרות תלותין משת שומעים פסגומים למאמר שירתו פתח פומי איהו אמר שירתו להקדן כתיב בכן השבח יהושע בגודום אדוני. שירתו שתיתתו אמר ברוגות ורוב בימוד דמסר אדוני יות סיסרו ביד משריותיהם ביד בנות ישראל להקדן כתיב בשבחת דברו וברוג בר אבינועם. שירתו שביעתו אמר זוחנו בזמן דאיתיה ולחבר מן גודום אדוני להקדן כתיב ישראלי זוחנו ברוח נבואה ואמרת.
שיר התות אמין אמר דוד מלכות ישראל על כל ניסיון דעבד להדני פתח פומי ואמר שיר התות והקדם כתיב השבח דוד בנבואו קדם אדוני שיר התות אשר אמר שלמה מלכות ישראל ברוח קדושו קדם מבין כל העולם אדוני ושיר התות עשיר עתידין למאמר יוצא בני רולבותו בעידון להיפגון מן ג'ולותו להקדם כתיב ומפורש על ידי ישעיה נביאו להקדם כתיב שירו הודן יהא לכל לחדרו כלל התקדושות חג'דה פסחו לחדות ליבו כעמוד האוז עלי להתחזרו קדם אדוני תלות זמנין בשתות במיני זמר מגל טוב לו למי על הלטרות אדוני ומפלח קדם אדוני תגיף עד ישראל יישר כוח, ישגני מן נשיגת פיהו כי טייבים דדעכו מיועין. יופי מאוד. יאללה, תסיים לנו עם רוח הצפון, יש לנו פה אורח מיוחד. מוכן? תגיד לי מתי אתה מוכן? מוכן. רגע. יאללה, סע לשלום. וסומך ליישר כוח.